בוקר טוב. אז אנחנו נתחיל את הוולוג בזה שהאודם הקודם שעשיתי בוולוג איפור של ג'ייד זה מספר 90. הנה. זה המספר, יש לו צד אחד שהוא עמיד וצד אחד שהוא שקוף, אז הוא מושלם. ודבר שלא ציינתי בסרטון הקודם, שהוולוג בשיתוף ג'ייד. אז עוד מעט בקרוב הולך להיות לנו עוד דברים מהממים. אני מקווה שזה יגיע לי היום. אם יגיע לי היום, אני אעשה לכם סרטון מבטיחה. טוב, אתם... כן, תראו איזה כיף, איזה סיפוק זה. מחברת ויומן תודה. זה מחברת תודה, וזה היומן שלי. יש לי גם עם הילדים. עכשיו זה הזמן שאני כותבת תודה. יש לי... אני חייבת לעשות לכם ולוג על סדר יום שלי. הייתי בטוחה שהגיע לי היום ההזמנה של ג'ייד, לצערי לא הגיע היום, ולכן אני לא יכולה לעשות לכם את הסרטון. אז אנחנו נדלג את זה ליום אחרת, ואני אראה לכם בכל זאת את הצבע של האודם, כי הרבה שאלו אותי בפרטים מה הצבע של האודם של ג'ייד, אז נתראה בוולוג הבא בעזרת השם. וגם אני רוצה לעשות לכם בוולוג הבא את הסדר יום שהקבוע שלי ביום יום, והייתי מאוד מאוד רוצה לדעת, כאילו, אם יש כאן נשים בקהל שיש להם דברים קבועים שהן עושות ביום יום, איזושהי רשימה של דברים שאיתם הן ממשיכות וביום יום שלהם, והם, איך אומרים, זה כאילו איזה משהו שהוא יארג ובא לי יעבור אצלהם ביום יום לפני שהן הולכות לישון. אני לא יודעת אם זה תפילה, אם זה משהו רוחני. אני כאילו, לדוגמה אצלי זה מאוד מאוד אקטיבה, זה דבר מאוד מאוד חזק. ודווקא היום שמעתי משהו מהמם אצל הרב פנגר, שאני חייבת לספר לכם, שהמוח שלנו זוכר המון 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 דברים. וברגע שאנחנו כותבים, אנחנו בעצם סוג של מדווחים למוח, שהנה אני כותב את זה כתוב על דף, אז אתה לא צריך לזכור. ואז זה גורם לנו להירגע, ויש דברים שזה גורם לנו לשכוח, כי הרבה דברים אנחנו נאחזים בהם, והם מיותרים והם לא תורמים לנו. אז ברגע שאנחנו כותבים את זה, זה גורם לנו להיות יותר רגועים בתת מודע, שזה לא, זה לא נשכח. הנה, זה רשום, וכשאני ארצה, אני אזכר. אז זה אצלי, הכתיבה כאילו היא דבר, כתיבה ותפילה וכל מיני דברים אחרים שאני בזרד השם בבלוג הבא אגיד לכם. אז ממש אני אשמח שתכתבו לי בתגובות כל אחת איזה דברים היא עושה כאילו לעצמה, אם זה בתחביבים, אם זה בעצמה, אם זה בתפילה, אם זה בבית, אם זה נניח מי שתגיד לי אני לא הולכת לישון עד שאני יודעת שמחר יש ארוחת צהריים או שאין כלים בכיור, כאילו איזשהו דברים שכל אחת לוקחת על עצמה שזה הפורים ותומים שלה ליום למחרת. אז שיהיה לילה טוב ונתראה בחנות מחר, ביי.